אני מבין שאתה מזרחי, כאילו, במראה שלך, מאיפה? כאילו, מאיפה המשפחה? משפחה, חצי טוניסאי, חצי... טריפולי. חצי טוניסאי, חצי טריפולי. אוקיי, אז השאלה באה מחו"ל, בגלל שאתה בא מתרבות מזרח תיכוני, למה אתם לא עושים משא ומתן עם הפלסטינאים? במקום אנשים אשכנזים כמו יוסי ביילין. לא, מה זה משנה אם בנט יעשה זה? כולנו... יוסי ביילין. אשכנזים, כאילו שמאלנים, למה לא מישהו מזרחי שמבין את המנטליות? זה לא קשור למנטליות, זה קשור אני לא חושב שאפשר לעשות משא ומתן איתם כרגע. אם יהיה מישהו שיכול, תדע, לעשות משא ומתן ולהקשיב, הלוואי. אז זה לא קשור לעדה, לא קשור להבנה בתרבות? יש לנו אחלה פוליטיקאים שמבינים, יש לנו את נפתלי בנט, יש לנו את ביבי, שהם מבינים, והם יודעים לעשות משא ומתן, אבל צריך שיהיה את הצד השני שיוכל לעשות משא ומתן. אוקיי, אתה חושב שזה יותר הבעיה בצד השני, אם אני הבנתי נכון. זה לא קשור למזרחי ולא קשור לאשכנזי. זה קשור לאנשים שיש להם דעות, שיש להם ניסיון ויש להם את הדעות המתאימות. הדעות מה? הדעות המתאימות, שלא לוותר יותר ולדרוש מה שמגיע. הלוואי, אם היה שלום ולא היה לנו מתים ולא היה לנו מס, זה היה יותר טוב, אבל כרגע לא נראה עד עכשיו, מי שעשה משא ומתן עם הפלסטינאים תמיד היה אשכנזים, אליטות כאלה, נכון? מישהו שואל, לא כדאי שהמזרחים יעשו משא ומתן עם הפלסטינים כי יש קשר של התרבויות שם. את לא, את אתיופית, אבל מה דעתך? אני בעד. בעד כאילו משא ומתן? לא, בעד שהמזרחים יעשו את כל התהליך. אוקיי, את חושבת שיש משהו בזה? יש משהו. למה? כי הם מכירים את אותה מנטליות, שאלה ספציפית למזרחים. את אמרת שאת טריפוליטאית בשני הצדדים? לא, חצי, אבל זה הצד הנחשב. אוקיי, בסדר. מה החצי השני שלא נחשב? אשכנזים בטח. כן, לטביה, ברית המועצות. כמוני, כן, משעמם. בדיוק. כן, רצח. אוקיי. למה המזרחים לא עושים את המשא ומתן עם הפלסטינאים? כי למזרחים יש להם התרבות יותר קשור לפלסטינאים, כי יותר קרוב. זה בכלל לא קשור למזרחי או אשכנזי או משהו, לא, זה עניין של דעות פוליטיות, אני לא חושבת שצריך להיכנס לפינות האלה בכלל. לא? אבל יש, נגיד, המזרחים מבינים את העניין של כבוד יותר טוב מהאשכנזים. אבל לא, זה אולי באמת ההורים שלנו, סבא וסבתא שלנו. היום הדור שלנו זה... כבר ההבדלים הם מינוריים גם בתרבות. יש אנשים שמאוד מכבדים במזרחים ויש אנשים שמאוד מכבדים באשכנזים, וזה בכלל, נראה לי שלא צריך להיכנס לפינות האלה, ממש לא. אין, לדעתי, בדור שלנו כבר, שלא לדבר על הצעירים יותר, אין הבדלים כל כך מהותיים בתרבות. עיראקי. טוב, אני אשאל אותך את זה, אני מחפש טוניסאים, וזה משהו אחר. כן. אוקיי, אבל זו שאלה אחרת. למה במשא ומתן עם פלסטינים, למה המזרחים לא עושים את המשא ומתן? לא הבנתי. המשא ומתן עם פלסטינים. כן. למה המזרחים לא עושים את המשא ומתן הזה? זה תמיד יוסי ביילינים כאלה. הכי טוב שהמזרחים יעשו את המשא ומתן. הכי טוב. הכי טוב. אז למה? למה מכירים אותם? בדיוק, זה מה שזה, השורש של הזה. אז... לא יודע, אני ופוליטיקה לא חברים. אבל אתה מסכים עם זה? אני לא מסכים עם זה, אני פוליטיקה מנוע מלדבר. מה שקשור לפוליטיקה... אבל אתה כן מאמין שהתרבות של המזרחים יותר קרובה לזאת של הפלסטינים? כן, כן, היא יותר קרובה. זה ברור, באו משם. אבל מי מדבר איתה ומי לא מדבר איתה, כל מה שקשור לפוליטיקה פחות מדבר אליי. אתה, מאיזה עדה אתה? אני לא מעדה, אני ישראלי. אבל ההורים. יליד הארץ. כן, ההורים, מאיפה הם באו? סוריה. הנה. בגלל שההורים שלך באו מתרבות יותר ערבית, אולי כדאי למזרחים לעשות משא ומתן עם הפלסטינאים, במקום האשכנזים. לעשות שלום? לעשות משא ומתן עם הפלסטינאים.
תמיד כדאי לעשות משא ומתן. ברור, אבל עד עכשיו זה תמיד היה רבין, פרז, תמיד היה אשכנזים. אתה אומר עם המזרחיים? זה ממש לא משנה. זה לא משנה? לא, ממש לא. אתה חושב שאתה מבין את המנטליות שלהם, התרבות שלהם יותר? אני מבין את התרבות שלהם, כן. אז לא כדאי לך... כאילו מזרחי שיעשה את השלום? כן. לא חושב. למה? כי אנחנו כבר... אין מזרחיים ואין אשכנזים, אני חושב שיש... כולם ישראלים. ישראלים. יש לי נכדים שנולדו, ויש לי ילדים שנולדו פה. אבל מישהו כמו אריה דרעי, הוא מבין את הראש שלהם יותר, לא כדאי שהוא יעשה? אני לא רוצה לנקוט בשמות, אני חושב שגם פה... אתה לא רוצה מה? לא רוצה לנקוט בשמות. אני חושב בכל עם ישראל ישנם אנשים מוכשרים שיכולים להנהיג. בלי שום קשר לעדה. יש לנו את גדעון סער למשל. אבל שינסו, שמישהו ינסה, זה לא משנה מי. שמישהו ינסה לעשות משא ומתן. כן. יש לנו את ברקת. יש אנשים מוכשרים. יש לנו את מה? ברקת. יש אנשים מוכשרים, לא חסר. אבל זה לא קשור, באמת לא קשור לעדות. לא רוצה להיכנס לדבר הזה בכלל, אין טעם. אולי יש אנשים שפשוט העדפה שלהם היא להנציח את הדתיות, כאילו, להנציח אותה בשביל רווחים פוליטיים. את הורים מתוניס, ואתה קצת מזרחי, אבל זה כאילו מיועד למזרחים יותר, תגידו מה שאתם רוצים. בגלל שהתרבות שלכם זה ערבית, למה אתם לא עושים משא ומתן עם הפלסטינאים והעולם? לא הבנתי מה השאלה שלך הקיצונית, מה זה תרבות ערבית? תרבות ערבית, לא הבנתי אותה. כאילו של מזרח תיכוני. אז למה מה? בגלל שיש מזרחים, יש תרבות מזרח תיכוני, למה אתם לא עושים משא ומתן עם העולם הערבי והפלסטינאים? במקום יוסי ביילין, במקום השמאלן... מי אמר לך שאנחנו לא עושים? מה? מי אמר לך שאני לא חושב שכן יעשו? למה לא? הם לא עושים, אף אחד לא עושה. אני לא שמאלני. המדינה. אני לא שמאלני. לא, אבל המדינה לא עושה. המדינה עושה, למה לא עושה? לא עשינו שלום עם מצרים, לא עשינו שלום עם ירדן. עם הפלסטינאים, נגיד. עוד פעם, זה תהליך איתם, שהם רוצים דברים ואנחנו לא רוצים וזה. אני חושב שאתה שמאלני לפי השאלות שלך. ככה אני חושב, אני מרגיש זה מישהו מחול ששואל, מישהו מחול שואל את זה, זה לא שאלה שלי. מישהו מחול. כן. לא נכון, אנחנו בתהליך איתם כל הזמן. אנחנו בתהליך עם הפלסטינאים. אז למה הם לא שולחים אנשים כמו אריה דרעי, אנשים שהם מזרחים בעצמם? זה תשאל את אני ראש חושבת הממשלה שזה שלנו. קשור למזרחים או לא מזרחים. לא, זה תשאל את ראש הממשלה. את לא חושבת? לא. אני לא חושבת שזה קשור למזרחים או לא מזרחים. אז מישהו אשכנזי יכול גם. אבל מישהו מזרחי מבין את המנטליות יותר, לא? לא, זה לא משנה. לא עניין של אני לא קושר את מנטליות. זה. היום הכל כבר מעורב, זה לא... לא הייתי מקשרת את העבר של ההורים שלי לדעות שלי בכלל. אמרת שאתה, מה אמרת? אלג'ירס? ההורים מאלג'יר. ההורים מאלג'ירס וההורים ממצרים. בגלל שהערבים, הפלסטינאים, הם גם תרבות מזרח תיכוני, למה המזרחים לא עושים משא ומתן עם הפלסטינאים? אני חושב שזה עניין של התערבות על מדינות. אנשים מתווכחים על הטריטוריה שלהם והם לא מסתדרים עקב זה. אוקיי. אבל נגיד התרבות המזרחית זה יותר קשור, יותר קרוב לתרבות הפלסטינית מהתרבות שלי, הקנדית האשכנזית. נכון? אז למה יש אנשים כמו יוסי ביילין שעושים משא ומתן? טוב, זה היה לפני 25 שנה, אבל למה היום אריה דרעי לא עושה את זה? אריה דרעי לא עושה מה? לא הבנתי. משא ומתן עם הפלסטינאים. משא ומתן עם הפלסטינאים, כי הם לא מסתדרים. משא ומתן? מה? זה השאלה. אם אפשר, זה משהו אחר. אבל אם כבר עושים... אבל לא יודעים בדיוק איפה זה נותן, מה התהליך, איפה כאילו זה... את חושבת שאפשר לעשות משא ומתן? אני לא משא ומתן לא. באיזה הקשר? בהקשר של שלום? אפשר של שלום. שיהיה גבולות, סוף, כאילו... אני חושב שמאז ומתמיד הם
ניסו לעשות שלום, לא הצליחו. יש לזה סיבה. איך? מי זה הם? גם אנחנו, גם גורמים מהצד שלנו וגם גורמים מהצד שלהם. לא הצליחו כי עדיין לא מצאו את הפתרון לשתי המדינות. ככה אני חושב. יש לך מה להוסיף? מה להוסיף? אנחנו קודם כל באים מאירופה, אז מכירים טוב מאוד מה שקורה באירופה. מה זאת אומרת באים מאירופה? כאילו, גרתם עכשיו באירופה? כן. איפה? בצרפת. אוקיי. זה המדינה הדוגמה. עכשיו אני שומע את את המבטא. כן. אז אפשר להגיד שאי אפשר לחיות. עלינו בארץ כי שם יש בעיה שלגבי הדת, כאילו מי שיהודי לא יכול לחיות כמו שצריך, לא יכול לצאת ברחובות עם מגן דוד או עם כיפה. בגלל מי? בגלל האלימות. של מי אבל? מדברים על הנוצרים או מוסלמים? מוסלמים. אבל גם נוצרים. יש עכשיו, כן, זה בעיה. אז בגלל זה אנחנו הגענו למדינה של יהודים, כי יש סיבה לזה, היינו מפחדים לצאת ברחובות. אז אתה מדבר עכשיו על שלב של שלום, יש הרבה דברים לחשוב על זה. אבל אוקיי, מקור השאלה. אנחנו צריכים ללכת. אפשר עוד שנייה? כן. אוקיי, את באה ממוצא מצרית, אמרת. והאלה שהם בצרפת, מוסלמים, הם באה מתוניס ומרוקו. אז למה דווקא יש יותר ריב שם? הם לא אוהבים אותנו. בגלל שיהודים? אני לא גזען, אבל אני אגיד לך את האמת, מה שאני חושב. זה עם שאי אפשר להסתדר איתו. המוסלמים. כן. הם לא רוצים להתיידד. הם לא רוצים... עזוב, הם לא רוצים. זה לא עם אתם רוצים? אני כן, למה לא? ברור. אני יש עם מי לדבר, כן. אנחנו היינו גרים בכפר, אבל אין עם אפילו מי אין לדבר, זה יהודים, הבעיה. רק נוצרים וגם מוסלמים, והייתי מסתדרת עם כולם. אני חושבת שחשוב שיהיה שלום בעולם, זה מאוד חשוב. תראו, זה דוגמה. אנחנו גאים במדינה של יהודים, ומה נוראים? עץ של... כריסמס. כי אני גם, אני בעד בזה. את מה? בעד? בעד השלום. אנחנו מסתיירים, תודה לכם, לכתבה. בסדר גמור. שם פרטי רע. רגע, איפה נולדת? אני במרוקו. אבל מתי באת לישראל? 56. 56, אוקיי, מוקדם. בתור ילד. בתור ילד, אוקיי, היית בצבא, נלחמת וזה. אוקיי, שאלה. מישהו שואל, אנחנו לא מצליחים למצוא פתרונות עם הפלסטינאים. כל האשכנזים ניסו. אולי זה הזמן של המזרחים, הדתיים המזרחים, לעשות משא ומתן עם הפלסטינאים. מה אתה חושב? אני חושב שזו בעיה ללא פתרון, לאף אחד אין פתרון. 100 שנה מנסים, אבל אין פתרון. למה אתה חושב שאין פתרון? תשמע, יש לנו בית משותף. ההורים שלנו הורישו לנו בית. אתה רוצה את כל הבית ואני רוצה את כל הבית. לא רוצים לגור ביחד. אז מה עושים? מים קורה. בעיקר אצלנו, גם אצל יהודים זה קורה אגב, כן? יש שני אחים, אחד הורג את השני, אנחנו יודעים את זה עוד מבריאת העולם. יש שני אחים לאדם הראשון, קין והבל. למה קין רצח את האח שלו? הוא רוצה לקחת את כל הירושה בשבילו, זה הרצח הראשון בהיסטוריה, כן? אבל לא כל היהודים ככה. לא כל היהודים ככה. לא אמרתי, אני אמרתי, לא, יש. אין הכללות. לא, אסור לעשות הכללות. אבל בגלל שאתה בא מתרבות, שאתה מכיר יותר את המנטליות שלהם, כן. אתה מסכים, נכון? אולי כדאי לך לעשות משא ומתן. הבעיה היא שלא ביני לבין התושב במזרח ירושלים. אני, חס וחלילה שתבין, אין לי שום... אני גדלתי עם ערבים. גם עכשיו אני הולך, כי אני דובר את השפה. אז אני נוסע לערים שלהם, הסתובבתי בחברון, הסתובבתי בשכם, הסתובבתי ביריחו, הרבה. וטיילתי, קניתי מהם רוב הקניות שלי.
הייתי גם בעזה אחרי מלחמת ששת הימים. אני נכנסתי לעזה חופשי, קניתי משם, למה? בתקופה ההיא לא היה לנו יחסים עם סין, לא היו מוצרים סינים בארץ, לא כמו שעכשיו. אבל הערבים היו להם את הקשרים עם הסינים. היו את מוצרים מאוד טובים, בעיקר בקרמיקות ושטחים מסין, ובזיל הזול, סינים זה בגרושים. אז אני קניתי חצי מהריהוט של הבית שלי במזרח ירושלים ובעזה, מכונת תפילה. אז אתה לא יכול להצליח איתם אולי? יותר מיוסי ביילין. עם בן אדם אני יכול להסתדר יופי. זה סתם שיפוץ בבית שלי, קניתי בית ישן והייתי צריך לשפץ אותו. זה גם שועבן אינטרסים. אני עושה השוואת מחירים בין שיפוצניקים. אחד אומר לי, נגיד יהודי אומר לי 100,000 שקל. אני הולך מביא ערבי, אומר לי 50,000 שקל, אז מה אני אקח? אני גם רוצה להרוויח בזה את 50,000 שקל. ועוד ערבי נותן לי יותר ממה שהיהודי. אז אני מדבר את השפה, מכיר אותם, אוכלים ביחד, חברים, מדברים גם על פוליטיקה, גם על דת. ואנחנו באים לעמק השווה, מסתדרים בינינו. אבל בדרג הגבוה של ראש ממשלה ויוסי ביילין, אני עוד לא הגעתי לשם. לא הייתי שר ולא הייתי... טוב, לא אתה, אבל היום יש. היום יש, אמיר אוחנה, יש מלא. אני פשוט יהודי. טוב. Is this good lighting? I don't care. Yes, it's nice lighting. Watch the Ass Project. It's good. Yes.